כל הכסף שלו הלך לפח, ממש ממש חבל, הוא לקח את כל הרווח שלו, השקיע אותו בשיווק, וזה פשוט לא עבד, והפעם אני אסביר לכם מה לא עבד ואיך תיקנתי לו את זה. 32,000 שקלים, זה הסכום שהוא הוציא בשלושה חודשים על חברה שאמרה לו, נהפוך אותך להיות אוטוריטה בתחומך, כמה קל להגיד, כמה קשה לעשות. הבעיה היא שרוב העסקים היום הולכים ועושים שיטת העתק הדבק. אם לחבר שלהם מאמן הכושר או מאמן התזונה זה עובד, למה שזה לא יעבוד לי? אז אני אסביר לכם למה זה לא עבד לו. כי הוא עורך דין והוא מתעסק בחברות הייטק, והקהל שלו לא נמצא בפייסבוק, ולא יעזור אם הוא יעשה 8 סרטונים בחודש ויעלה אותם. זה פשוט לא עובד ככה. כל מה שאמרתי לו זה שהוא צריך לשנות את המשפח השיווקי שלו, ולצורך העניין הוא אכן יכול להתחיל עם סרטונים, אבל הסרטונים האלה צריכים להוביל לכנס או להרצאה בתשלום, שלשם הוא מזמין את חברות ההייטק שהוא רוצה לפנות אליהם או את היזמים. את הסרטונים, אגב, הייתי ממליץ דרך אגב לעלות בלינקדין ובכלל לא בפייסבוק, כי שם הוא יוכל למצוא את קהל היעד שלו. ולא רק זה, לפעמים הרבה יותר קל לפנות בפנייה ישירה ולהזמין באמת הלקוחות שאתה רוצה באמצעות חברת טלמרקטינג חיצונית או באמצעות עובדת שלך. יש לי לקוח שכל קהל היעד שלו זה 200 איש, ברור שאין טעם בכלל לעשות קמפיין. כן, שמעתם, 200 בעלי עסקים יש בתחום שלו, מה יותר טוב מפשוט לפנות ולהזמין אותם? אפשר לעשות אפילו משהו של פעם, דיבור במעטפות עם הזמנות. והאמת ששלשום בכלל הצעתי למישהו לעשות דור טו דור, כי הוא עובד בשכונה מאוד מאוד מסוימת ששם הוא רוצה את העסקים. נחזור לעורך דין שלנו. המלצתי לו לעשות הרצאה, וגם בהרצאה מאוד מאוד חשוב להקפיד על כמה כללים. אתה רוצה לנפץ מיתוסים, אתה רוצה להביא רעיונות חדשים, אתה רוצה ללמד משהו שבן אדם לא ידע, כי מה שאתה עושה בהרצאה, אתה בעצם צריך לייצר החלפה של ידע בידע חדש, שמי שסיפק אותו זה אתה. כך אתה הופך להיות באמת אוטוריטה עבור בן אדם, מישהו שאפשר לסמוך עליו, שאפשר לשאול אותו, שהיית שמח להתייעץ איתו, שאתה מסתכל ואתה אומר, סוף ההרצאה, אני חייב לדבר איתו על משהו, אני אשלח לו שאלה, אני אפגש איתו, מעניין כמה עולה פגישה איתו, בטוח שווה לעשות איתו פגישה. זה הדחף שאליו אתם צריכים לחתור, אבל כשאתם נותנים רק חלק מהמידע בהרצאה, אתם מייצרים אנטגוניזם. אז אמרתי לו בדיוק מה הוא צריך להעביר בהרצאה. כל זה נועד להוביל למשהו אחד מאוד ספציפי, שזו ההצעה שלך בהרצאה. במקרה שלו המלצתי לו לתת פגישה על משהו שהוא מלמד, שנדרש כבר קצת התאמות, ולהגיד, בוא ניפגש בפגישה הזאת, במקום ב-1200, תקבלו את זה ב-400 שקלים, רק למי שנמצא פה היום בהרצאה, כי כבר את רוב החומר למדתם, אז אתם תוכלו לבוא מוכנים לפגישה. שימו לב, נתתי גם הצעה וגם הסבר רציונלי למה מגיע להם ההטבה הזאת, שזה לא ישמע מחירתי מדי. הסכום הוא סכום שבן אדם לא צריך לחשוב פעמיים. אם הוא יתרשם, מה זה 400 שקלים? ומשם כמובן הוא ימכור את השירות שלו, שזה ריטיינר, תשלום חודשי קבוע. וככה בונים משפך שיווקי, חברים. לא באמצעות סרטון שבן אדם עומד מול מצלמה ומצפים שעכשיו הוא יתפוצץ ברשת. חלומות, זה לא קורה באמת. אם אתם רוצים לדעת איך לבנות משפחים שיווקיים עם שימוש בהרצאות, ואיך להפוך באמת להיות אוטוריטה, הכנס הקרוב שנקרא מקסימום חשיפה, אנחנו הולכים לדבר על זה. וגם יש לכם פחד קהל, תבואו, כי נלמד איך להתגבר עליו. ואם יש לכם אומץ לעמוד בפני קהל ואתם לא חוששים, נלמד אתכם איך להיות מרצים מובילים, מרצים איכותיים, כאלה שיודעים להזרים את הלקוחות בכיוון הנכון ולתת המון המון ערך. 97 שקלים, זה כל מה שזה עולה. אני ומלי רינת ניתן לכם ידע וניתן לכם בראש מ-9 עד 1 ביום שישי. אז שרתי לכם פה קישור, אגב, מי שלא יכול להגיע, תהיה גם הקלטה, אתם יכולים להירשם מראש ולקבל אותה. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.